עמדו פה מקודם ישראל ביתנו ודיברו על הגאון מווילנה. עם הארץ ממולדובה, אין לך זכות אף על פומה לדבר על הגאון מווילנה. אתם עמי הארץ כי אתם לא יודעים מה זה, מי זה הגאון מווילנה. אתה יכול לדבר על הרב גרשון אדלשטיין, אני רק אגיד לכם מי זה הרב גרשון אדלשטיין.